רמזי. כי חבר. קופה ראשית, שני אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. לאכול איתי, עונה חדשה וכשרה, ראשון עד חמישי, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. איך הכלח? חסר מלא מלח. צריך המלח, אה? מצאנו ברכה של מים מלוחים בתוך בולן. מצאנו ספא. אתה אף פעם לבד, פעם לא דייתי. חריב פה. טיול אחרי צבא, שלישי אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות היצירה של אבן קיסר בקולקציית פורצלן עם אחריות לכל החיים. אבן קיסר. חרקים במזון, סולמייט נייצ'ר, מזון לכלבים על בסיס חלבון חרקים, בריא, טעים. קרמלה, מרגישים שזה יותר מסתם משלוח. אניס מטבחים, בקרוב אצלכם. עונת ההבה מרעננה את הבית החלה. דן דיזיין סנטר. חבילת הערוצים של ספורט אחת, המגישה לכם כ-3,000 שידורים ישירים בכל שנה. לשמיעה טבעית יותר. ריסון וואן, מכשיר שמיעה מהפכני, מבית אודיומדיק. וסטינגאוס, מותג מעברי תקרה אמריקאי, כששקט פוגש עיצוב. וסטינגאוס, השקט שלכם. קק"ל חוגגת 120 שנה של עשייה ציונית למען המדינה. וזה... לא הולך ברגל. 120 שנה של פיתוח שבילי אופניים, יערות, פארקים ושמירה על הסביבה. של פיתוח יישובים והכשרת קרקעות. של חיסוק החקלאות הישראלית ומשק המים. זה לא הולך ברגל. בקיצור, קק"ל חוגגים 120 שנה של חזון ועשייה, וזה לא הולך ברגל. קרן קיימת לישראל חוגגת 120 שנה ומזמינה אתכם לחוויה לילית ביער בן שמן. אם תרצו, יש לי כרטיסים. שוב ערב טוב ותודה שחזרתם לדוקטור זאב גני, עיר אביגדורצ'יק, איזר אשדוד וקייסי זפתה. לשלמה ברבה יש מופע חדש, בו הוא עושה סטנדאפ בעברית וגם חוזר למקורות ומציע שירים ביידיש. אנחנו נפגשנו לשיחה. ברבא מגיע לתיאטרון היידישפיל, וזו סיבה מצוינת לדבר איתך ברבא, הצגה שהיא מסיבה שמחה וגם קצת עצובה. עכשיו כל שיר אני עם דמעות בעיניים פה, מה קורה כאן ברבא? זה עצוב. זה תרפויטי. פרנק סינטרה דיבר. פרנק סינטרה דיבר יידיש? הבת שלי. אתה בעצם חוזר לשפה של הוריך. שהם הביאו איתם משם מאירופה עם כל השק על הגב. כן, הם בעיקר היו רבים ביידיש. השכן שוסטר היה צועק לאימא שלי, גברת ברבא, בואי לכתוב גויאבות. אבא שלי היה בטוח שלכתוב גויאבות זה הקוד הסודי שלהם. ואיך שאימא שלי עוברת לחצר של שוסטר, שוסטר משסטר אותה לעץ גויאבות. חצי הצגה אתה מספר על שוסטר, השכן שלכם, שאבא שלך חשב שאימא שלך בורחת איתו. אחרי שהיא כבר מתה, אתה מבין? הוא היה קורא לי ואומר, חייבים לעצור את השוסטר הזה. עכשיו, אני רוצה שתבינו מי זאת אימא שלי. היא לא זורקת כלום, זה ופנישט גונישט. אימא שלך בכל קיץ אספה קופסאות שימורים מכל השזיפים שהיה, אם הגרמנים יבואו, שיהיה מה לאכול. תראו לכם, 2 בלילה. בחוץ השזיפים לא מפסיקים ליפול. היא הולכת בחדר שלה, הלוך ושוב, הרים מנרים. כל הרחוב, כל הצי השזיפים, בשבוע אחד מתמלאים שזיפים. והיא יכולה לקחת את הכל. ושומעים אותם נופלים על העץ, והיא יוצאת מדעתה. לא, אתה לא מבין את זה. זה הורור. זה הורור. היא רצה עם קומביליזון בשיקול, ובאים כולם עם מריצות, ומביאים ועושים הרמה. תוך יומיים כל הבית מלא קופסאות שימורים
פישקס, קונסרבים. שבן אדם 70% מים, אני הייתי 70% שזיפים תקופה ארוכה. הוליית, הוליית, קינדר, אך כל זמן ירסת נוכלים. אבל פולפרילי, ריסו וינטר, איזה קאצה שפרים. אז יום אחד התקשרו מהיידישפיל, ואמרו ברבא. אתה יודע יידיש, אתה אוהב את התרבות. בוא נעשה הצגה, קצת מצחיק, קצת מרגש. תשמע, אתה תספר את הסיפורים שלך בעברית, קצת מטובלת ביידיש, תשיר ביידיש, וככה הסבא יביא את הנכד להצגה עם תרגום, וזה אנחנו נעשה איחוד לבבות. פעם לא היה כלום, אנשים דיברו אחד עם השני, הסתכלו בעיניים, אתה יודע, עזרו אחד לשני, הבן אדם היה עוצר, מוס הרצח, מה נשמע, מה קורה. היום, זה, כולם, כל מה שהיה פה עבר לפה. והראש ריק, קלבסה. אתמול אני רואה מישהו ברחוב צועק, תעזרו לי, איפה אני גר, נגמרה לי הבטריה. עכשיו, זה הטקס שבו אני עוטף את התפוח בסקיות. עוד סקית קטנה, יש לנו את זה קצת, אתה רואה, לא שגרתי אחרי. זה כן, למשל. אשתי השלישית, שמר האהובה, נכנסה הביתה. היא פגשה מיטה ענקית באמצע החדר ומוקפת בעשרות שקיות, אני חושב רציני. כן. יש לי את העניין הזה שעולה רעיון ואני רושם על פצט, כאילו צטלה כמו שלום הלחם כזה. כן. ושם בשקית, ושם בשקית, ויום אחד, אני יודע, יום אחד, המשפט הזה יכריע את גורל הערב שאני אעלה. כן. ברגע מסוים שאמרתי לה, תעברי לגור איתי, היא אמרה בתנאי אחד. או אני או הפתקים. או אני או הפתקים, ממש ככה. עכשיו, זה היה, הייתה לי התלבטות. אגב, הילדה שלך היא בת שש, והיא זכתה גם באבא וגם בסבא, ויש לה רווח כפול. כן, לגמרי, לגמרי. היא בגן, בגן הגננת אומרת, היא הכי קרובה לירושה, היא זכתה, הילדה. תראה מה עושה לך באמת תיקון זוגי ותיקון הורי. כן. שאתה פתאום לוקח את הילדה לגינה, ואתה מרגיש משהו שקרוב לאושר וקרוב לשלווה. המילים המגונות האלה פתאום נוכחות בחייך. יש לך רעיון פנטסטי בהצגה, שאנחנו נתחיל את החיים בגיל 100, בגיל 80 נתגייס לצבא, בגיל 70 נתחתן, ואז מה יקרה בהמשך? בגיל 50 הילדים גדלים, עוזבים את הבית, האישה נהיה צעירה משנה לשנה, בגיל 30 יוצאים לפנסיה ומתחילים לחיות. זה קלישאה מתוקה שאבא שלי היה תמיד מספר. זה רעיון פנטסטי. הוא אומר, God in you, הוא היה תמיד מתווכח עם אלוהים, שזה הכל הפוך, הכל הפוך. איך באמת אתה, הכל יכול, אבל איך טעית בעניין הזה? מה למשל לאנשים בני 30 בגידול ילדים? נכון. איך נותנים לילד בן 25 אחריות על נשמה שאחר כך תגדל ותביא עוד נשמה? אתה יודע, זה חוסר אחריות שאי אפשר לתאר. יותר חכמה השפה מעברית? היא שפה נורא שובבה, היא שפה נורא עם תבלינים. לא זמחרופ, איזה קשמן טוחס, אוי דה פצ'ה. אתה יודע, באים משחקים רמי כל יום שישי וזה, והיה איזה פנצ'ר מאחר אחד שם שהיה מפליץ, אתה יודע. אז זה היה נורא מקובל. הולך למרפס, זה מפליץ וחוזר לרמי, וזה וזה וזה, הבלתי נסבל. זהו, לא, תעשה לי טובה. פורץ דו אינשטינק דו, תפליץ פה ותסריח שם, תעשה לי טובה. עכשיו, זה יידיש כזה, זה אי אפשר ל... בעברית זה גבולי, אבל ביידיש זה טבעי. באמת שאני שחררתי את החילוניות הפנאטית שעדיין מנהלת את חבריי, שזה תמונת מראה של הדתיות הפנאטית שהם יוצאים נגדה. הסבא היה דתי מאוד, ואבא היה חילוני מאוד, ואני בערוב ימיים מרגיש צורך, זה נשמע ספרותי כזה, לפייס ביניהם. המקורות האלה שאנחנו... אני בסתי להם כל חיי. אז אני יהודי, אז אני ישראלי, אז הוא היה דתי. לא, יש לזה משמעות. יש לזה ערך. זה השורשים שלנו. כן. אז זה בהחלט ערב מרגש ברבא, שבו אתה סוגר מעגל וגם צוחק וגם זילים דמעה. כדאי לכם לראות. תודה לברבא, באמת, משכמו ומעלה האיש הזה. תודה רבה לכם, חברים, באמת. אני ממליץ להיות עם הילדים עוד רגע. אבל אפשר לשים אותם לפעמים בבייביסיטר ולהצלחת. מצוי למעון בגיל 3 חודשים, כי יש גבול. תודה לברבא. תודה לברבא.